בחום השורר בימים האחרונים, מה שאני יכולה לחשוב עליו זה כוס משקה קר עם הרבה קרח ומשהו לימוני, משהו עם ננה והמון המון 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 קרח ומשהו פרשי. אני מצטערת, זו חוויה שלי. והחלטתי שאני רוצה להכין גם סבון לימונדה. סבון לימונדה שישלב את הפרשיות של מנטה, שיהיה עם קשית, שיהיה עם חתיכות של לימון וקרח. אז קודם כל אני מכינה את הסבון גליצרין. אני משתמשת בסבון גליצרין אורגני, מוזמן מאנגליה. אני משאירה לכם למטה מתחת לסרטון בתא המידע את הפרטים של הסבון הזה. חשוב מאוד לחתוך אותו לחתיכות כמה שיותר קטנות בזמן המסע, ולא למהר כשמחממים אותו. אני מחממת אותו במיקרוגל. הנה אתם רואים, זה גודל של הקוביות. אני מכניסה פעם ראשונה ל-30 שניות, זו כמות די גדולה של 600 גרם של סבון. כמה שיותר סבון אתם מחממים, ככה אפשר לעשות ארוכים יותר. בכמויות קטנות של סבון, מספיק לפעמים אפילו 10-15 שניות או 5 או 7 אפילו. הנה פעם שלישית חיממתי 30 שניות, ואני כבר רואה שרוב הסבון נמס. אז אני עוברת לחימום של 20 שניות. הנה אתם רואים, אני מערבבת ולא ממהרת. הנה עוד פעם 20 שניות, אני בודקת את החום של הסבון, שלא מתחמם יותר מדי. אסור לחמם את הסבון מעל 70 מעלות, אחרת הוא נהיה גושים. ספרי אלכוהול עוזר לנפץ את הבועות סבון שנוצרות. אוקיי, אני מערבבת שוב, אחרי שאני רואה שכל הסבון, מה שיכול להיות נמס, אני שמה לעוד ממש 10 שניות, ובודקת הנה עוד פעם, שאני לא עוברת את הטמפרטורה, ועכשיו אני רוצה להוסיף את המלח. אני מוסיפה מינט מוהיטו וולנסיה ליימון של מייפל סטריט קנדל קומפני. אני מאוד אוהבת את השילוב של שתי הריחות האלה, וגם לסבון גליצרין אפשר להוסיף תמצית ריח בחישוב של 3% ממשקל הסבון. אני הוספתי את תמצית ריח, אני מערבבת את הסבון, אפשר לראות שהוא נוזלי ונינוח, ועכשיו אני אוסיף עליו לנצנוץ דיימונד דאסט מייקה של Naturals Garden. זה ייתן עוד נצנוץ בתוך הסבון, שזה ידמה קרח ויראה כמה שיותר אמיתי. אז תראו איזה יופי, זה יפה הכסף הזה בתוך הסבון. חשוב לערבב אותו טוב, שלא יהיה גושים. ואחרי שאני בודקת את החום של הסבון, והוא קצת פחות מ-60 מעלות, אני מעבירה אותו לתבניות ונותנת לו להתקרר באופן מוחלט. שמה אותו בצד, ובינתיים מתחילה לטפל בקשיות. הנה אני רכשתי קשיות מנייר. אני לא חושבת שיש צורך להשתמש בקשיות פלסטיק, יש מספיק פלסטיק בעולם, וקשיות נייר יעשו את העבודה שלהם יופי. אחרי שסבון גליצרין שלי התקשה, אני מוציאה אותו מתבניות הקטנות האלה, וחותכת אותו לקוביות. אלו יהיו קוביות קרח או לימון שיהיו לי בסבון, אז אני לוקחת ועושה קוביות קטנות. עכשיו המטרה שלי שהן יהיו כמה שיותר מרובעות, ורצוי שיהיו כמה שיותר קטנות. אני גם מפרידה ביניהם כי הסבון נדבק אחד לשני, ואני לא רוצה שיהיה לי מין גושים של סבון גליצרין בתוך סבון מאפס. אז כן, יש עבודה. אני לא הייתי אומרת שזה עבודת נמלים, אבל אולי כן. אז כשמישהו שואל למה הסבון שלי עולה יקר, אני מפנה אותו לסרטונים שלי שיראו כמה עבודה יש. עכשיו אני מתחילה להכין סבון. אני מכינה אותו בשיטת heat transfer. אני מוסיפה את הסודה קאוסטית למים בתוספת סוכר ומלח, ואת המים האלה בעוד הם חמים אני מוסיפה לשמנים קשים. כרגע משמנים קשים וחימות יש לי רק חימת שיעה, כי שמן קוקוס, תראו אותו מהחום, הוא לגמרי נמס. עליו אני מוסיפה שמן זית, ולשמן זית, כן, אני מוסיפה גם כן שמן אבוקדו. הנה שמן אבוקדו שלי, אני מאוד אוהבת אותו בסבונים, הוא פשוט נפלא. וכמובן אני משתמשת בשמן קיק. שמן קיק בכבישה קרה, מגביר הקצפה, אני מאוד אוהבת אותו. ותוספות.
עכשיו חלב קוקוס באבקה, אני מוסיפה אותו ישירות לשמנים הנוזליים וחימר כאולין לבן. אני מערבבת אותם קודם עם ספצ'ולה ואחר כך עם הבלנדר. אין פה סודה קאוסטית, אני יכולה לערבב כמה שאני רוצה. ואני עכשיו ממשיכה לערבב את החימצ'יה עם מים של סודה קאוסטית החמים, שמעבירים את החום שלהם וממיסים בקלות את החימצ'יה. אחרי שהיא נמסה לגמרי, אני מוסיפה לשם את שאר השמנים עם התוספות. ומביאה את הסבון שלי לאמולסיה. הנה אני מחלקת את הסבון לשלושה חלקים, כי אני רוצה שהוא יהיה אצלי בשלושה צבעים. אני מוסיפה לחלק אחד מיקה ירוקה של ברמבלברי. אני משאיר לכם מתחת לסרטון כן את הלינק. החלטתי שירוק יהיה לי כמות קטנה של סבון, אז העברתי לסבון ליד. ולחלק האמצעי הוספתי טיטניום דיאוקסיד נמס במים. הנה אני מערבבת קודם קצת עם הספצ'ולה, ואפשר לראות שצבעים כבר מתערבבים. אני אוהבת את הקונטרסט של הצבעים, וקצת עם הבלנדר אני מקדמת את הטרי של הסבון, ומביאה את הצבעים לצבע אחיד יותר. אפשר לראות שירוק שמח, זה החלק הגדול של הסבון, נהיה מין ירוק של שרק, מכוער כזה, אבל אל תדאגו, אחרי שספוניפיקציה תסתיים, הוא יחזור להיות ירוק שמח. ואני מערבבת את התמצית ריח ידנית, וככה שכל הסבון יהיה אחיד מבחינת הצבע שלו. ומתחילה למזוג את הסבון. קודם כל אני מוזגת את הירוק שרק, אחר כך את הירוק ספירולינה כזה, ואחר כך לבן. אני רוצה שטיפות של סבון יחדרו אחד לתוך השני, ומפזרת חלק מקוביות קרח או קוביות לימון, אני לא יודעת איך לקרוא לזה, של סבון גליצרין. אחרי זה אני ממשיכה במזיגה באותו סדר את הצבעים, וגם על השכבה הזאת אני מפזרת את הקוביות. ככה אני רואה את המשקה, לימונדה שאני מכינה, שיש לי פה שילובים של גוונים של ירוק, וכמובן לבן, וקוביות של פרי או של קרח. מאוד חשוב לנער מדי פעם את התבנית, כך שהאוויר שנוצר ממזיגה ומסביב לקוביות יצא מהסבון. אפשר לראות שסבון מאוד נוח למזיגה, והוא עדיין, תראו איזה נוזלי ויפה. והנה אני מפזרת את הקוביות קרח, אני רואה לפי כמות סבון שנשאר לי, כמה עוד להשאיר לי סבון גליצרין לשכבה האחרונה של הסבון. עכשיו אני מפזרת כמעט את כל הסבון, משאירה טיפה לעיצוב של הטופ של הסבון. אני לוקחת עוד פעם, מנערת את התבנית טוב טוב, והיא מפזרת עוד פעם קוביות קרח, ומשאירה לי עוד קצת לעיצוב של הטופ של הסבון. הנה עכשיו זה יהיה כבר החלק האחרון של הסבון, זה כבר הטופ שלו, ואני עושה מין שורות של צבעים, מנערת טוב טוב את התבנית, ועם הספצ'ולה, עם צ'ופסטיק, עוברת ככה מצד לצד. מדי פעם אני נתקעת, כן, בקוביות שכבר שמתי של סבון גליצרין, ואחרי שאני ניערתי טוב טוב את התבנית, ואני רואה שאין בו עוד אוויר שיוצאות מהסבון, אני מפזרת את הקוביות האחרונות של סבון גליצרין. אני מפזרת אותם ככה שבכל חתיכת סבון יהיה לי קוביית סבון גליצרין. עכשיו עוד קצת נצנצים כסופיים, כן, אולי פחות רואים אותם, ונצנצים הולוגרפיים, הם עשויים מצלולוס, הם ביודיגריידבל, הם לא פלסטיק, ועכשיו אני לוקחת את הקשיות, כבר בלי כפפות, כן, כי הכפפות שלי כבר מטונפות, והקשיות נדבקות אליהם, ואני שמה אותם ממקמת בכל חתיכה של סבון, לפי הסימון שלי על התבנית. הנה אתם רואים, אני מכניסה אותם ככה שהם לא יפריעו לי אחר כך בזמן חיתוך של הסבון, מבחינת הזווית שלהם, כן? שהם לא יהיו בולטות מעבר לחתיכה של הסבון. תראו איזה מהמם, איזה מקסים. הירוק המכוער ישתנה, אני מבטיחה לכם. כעבור 24 שעות,
אני מחלצת את הסבון, החילוץ נורא קל, בעזרת נייר הקפאה, אפשר בקלות לקפל אותו, ואז הקובייה של סבון יוצאת אחידה ויפה, ואני כבר רואה את החתיכות של הקרח, ונורא מסקרן אותי לראות מה יש בפנים. אוקיי, בואו נראה. עכשיו החיתוך מאוד חלק, זאת אומרת, אני לא מרגישה קוביות קרח, הן לא קשות. אוי, תראו איזה חמוד, איזה יפה, איזה קוביות יפות יצאו בפנים, והן שקופות וזה מגניב לאללה, ויש לו ריח מטריף לסבון. אז בואו נראה עכשיו חתיכה, איך הם יצאו מבפנים, נורא מרגש. צליל של החיתוך של הסבון, אין יותר טוב ממנו. וואו, תראו, זה ממש יצא משקה, אם אתם שואלים אותי. יש פה חתיכות מהממות. סבון גליצרין שלי הוא סבון אורגני, בגלל זה הוא טיפה שינה צבע, משילוב עם הסבון מאפס, הוא נהיה טיפה צהוב יותר, אבל לי זה לא מפריע, ואני חושב שזה דווקא מוסיף יופי לסבון, ועושה אותו יותר פירוטי כזה, אני יודעת. הנה, אני מורידה את הפינות מסבונים, שהם יראו יותר מטופחים, ושיהיה יותר נוח להשתמש בסבונים. כל חתיכה זה סיפור בפני עצמו. תראו איזה יפים, הם דומים ושונים, והחלק העליון גם מאוד יפה מלמעלה, זה נראה ממש כמו קוביות קרח שצפות. ועכשיו בואו נחתים את הסבון. החתמה יוצאת מושלם, מה אני אגיד לכם? הסבון מוצק, המתכון לסבון נמצא מתחת לסרטון בתא המידה, הנה חותמת אהבה, בואו נראה אותה, אוי איזה מהמם, איזה מתוק, הלב המנצנץ של זהב מאוד מוסיף לעיצוב של הסבון, והחותמת הגדולה אושר, צריך לפזר את הלחץ באופן אחיד על החותמת הזאת, היא טריקית, כן, גם יוצא מושלם, תסתכלו איזה יפה. אני מאוד שמחה איך הסבון הזה יצא, ואני מאוד אשמח להשתמש בו. הסבון הזה ילך עכשיו להבשלה של 3 שבועות, ואחרי זה יהיה אפשר להשתמש בו וליהנות. הנה עוד כמה תמונות של הסבון המהמם הזה, החלק העליון שלו גם כן הצגה, וכמובן שצריך לזרוק את הקשית לפני השימוש. אז תודה רבה על הצפייה, וניפגש בסרטונים הבאים. ביי בינתיים.